מה זאת אומרת בחורים כמוני? או מעולה, עוד שיר, תזמון מושלם. תקשיב, ברוס. מי זה ברוס? זה לא אישי בכלל. פשוט יצאתי עם גברים כמוך, יש לי טייפ אחר. לא מהסוג שנעלם ובלילות חוזר. עם צלקות בלב בכל שעה ומדוכדך. בליצני מוקף, לא צריכה כזה עכשיו. אני לא סלינה קל, אני לא ויקי ולא נדלקתי קצת אפילו כשהיית קריסטיאן בל. אני יותר מייקל קיטון באופי שלי. אהבתי אותו בביטלג'י. אז אם הוא גר בגותם אין מצב. כן, יש בנו חסרונות, אבל זאת הסיבה שמזדהים איתנו. תמיד חלמתי על בחור שאהב. אני אב אבל. אתה דועה, אתה לא אב. אני לא בקטע של סתם השיר. סמרתי על הקטע שלך. קריפטונים עושים לי ריגוש אדיר. דוחה. אז אם הוא גר בגותם אין מצב. את לא בקטע שלי, זה שטויות, אבל תשמעי. את סתם עושה טעות, גותם זאת עיר שווה. הגברים עם קול נמוך ושרירים בולטים ממש. כמו אפלק אני חתיך, וכמו אופרה איש עשיר. כמו ג'ורג' קלוני מהמם, ובל קימר גם עובד כמו חמור בשביל להיות כזה מושלם. לא סתם קיבלנו את הכוחות מהשמש כמו הבם. תנסי להיות איתי יום אחד, תשני את דעתך. אני אוותר. אז אם הוא גר בגותם אין מצב. תני לי צ'אנס. לא חמוד, תודה אבל. אני לא אתקרב לדוד בלי טייץ. הייתי לובש טייץ, תשאלי את אדם ווסט. רוצה למצוא לי בעל, את המלכות לחלוק. בגותם אם תשמע מחויבות תרצה לחמוק. אבל יש גם גיבורי על עם עוצמה ושום חשש ממערכת יחסים. אני לא אנקוב שמות עכשיו. היי בטמן! אולי רק ארמוז הוא עשוי פלדה עם גלימה אדומה. רגע! בבקשה תתחתני איתי. ואתה בטוח שזה מה שאתה רוצה? כן, בואי נתחתן, ואת בטוח תראי שאני הכי טוב בכל דבר, כולל להיות נאמן. אז אתה רוצה שנקבע לעוד רבע שעה כזה? עדיף עוד 15 דקות.